אנחנו נוסעים עם החברים הטובים שלנו, רבקה ודוד. לקחנו גם את איתמר איתנו. ואנחנו נוסעים פה ל... אנחנו נמצאים בפארק קנדה, אבל אנחנו נוסעים לאגם. אגם המעיינות. רבקה, כמה חנייה יש יפה. ממש יפה פה. המון אנשים יצאו חוצה. זה יום יפה, יום בהיר. שמש נעימה, לא צריך מעיל. אנשים מוציאים כיסאות, מתיישבים מאיפה שבא להם. אבל יש גם מקומות עם שולחנות וספסלים. אם יהיה, יהיה, אם לא, יש לנו כיסאות. יש, בפנים יש שולחנות וכיסאות. אז בסרט הבא נראה לכם את האגם.